מאפה מצות עם זיתים, גבינות, שמן זית, רוטב עגבניות, קל הכנה וטעים. רק תכינו את הסלט ואתם מסודרים. תחילה אני לוקחת כ-7 מצות, אני מרטיבה אותם מתחת מי ברז. המצות שלי הורטבו, אני שמה אותם בצד. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת בין 4 ל-5 ביצים. והביצה החמישית פנימה. עכשיו אני לוקחת כ-100 גרם גבינה צהובה, כאן יש לי 150, אני רוצה 50 לקישוט, אז כ-100 גרם גבינה צהובה מגורדת. יש לי גם כוס של זיתים שחתכתי לפרוסות, לפלחים כאלה קטנים. אני מערבב את הכל. אני שמה כ-2 כפות שמן זית כתית מעולה. עכשיו אני מוסיפה מין רוטב כזה, זה רוטב לפסטה, אבל הוא כשר לפסח, זה רוטב סמיך, אתם יכולים גם קטשופ או רוטב לפיצה או רוטב ללזניה, לשקשוקה, פשוט צריך 2 כפות מזה או כמובן קטשופ. אני מוסיפה גם מלח ופלפל. כפית שטוחה של מלח, כי הזיתים הם בעצמם מלוכים, אז מלח כפית שטוחה. אני מוסיפה גם תבלין אורגנו, אם יש לכם משהו אחר, תימין או אורגנו אפילו טרי, תימין טרי זה מצוין, אז אני מוסיפה כך כף אחת של תבלין אורגנו. אתם יכולים גם תבלין של פיצה. זהו, אני מערבבת את הכל בצורה הזו. עכשיו אני מפוררת לבפנים את המצות שהשרתי קודם במים. אם חסר לכם עדיין נוזלים כאלה כמו ביצה עוד, אז אפשר להוסיף, כי אין פה כמויות מדויקות, זה לפי כמה שהכמות סופגת את המצות. מצה אחרונה. לא, אני מערבבת את הכל ביחד. אם אתם אוהבים יותר זיתים, יותר רוטב של עגבניות או רוטב פיצה או יותר גבינה צהובה, כמובן אתם מוסיפים לפי הטעם שלכם. זו התערובת אז הנה התערובת, הרבבתי את כל המצות בפנים. אם חסר לכם ביצה, כי צריכה להיות עסיסית כזאת לא יבשה, אתם מוסיפים עוד ביצה. אם בא לכם עוד רוטב של עגבניות גם אפשר, עוד זיתים או גבינה צהובה, מה שאתם אוהבים תוסיפו. זהו, עכשיו אנחנו תקף נלך פשוט לטגן עם אפייה ביחד. אני מחממת מחבת
עם ידיות שמתאימות לתנור. אני שמה פנימה כף אחת של שמן קנולה, או מי שמתאים לו אגוזים בפסח או זית, אבל גם אני מוסיפה שמן זית כתית מעולה, גם כף אחת. הוספתי את שמן הקנולה כדי ששמן הזית לא יישרף לי. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת את התערובת של העיסה עם בטעם פיצה, ופשוט אני שמה הכל במחבת. ואני מהדקת. אני כדקה, דקה וחצי נותנת על אש גבוהה, אני רוצה שהתחתית קצת תזעיב לי. עכשיו לוקחת עוד צלחת שמתאימה לכיסוי, או פשוט המכסה של המחבת אם יש לכם. אני מניחה על, אני מנמיכה את האש, ואני נותנת לזה משהו כמו 7 דקות של טיגון, לא לשרוף את זה. ואז לאחר מכן אנחנו ממשיכים אפייה עליונה בתנור, אפייה קצרה. לאחר משהו כמו 7 דקות אני מרימה את הצלחת או את המכסה. מה שעכשיו אני עושה, אני לוקחת את הרוטב, מה שיש לי, או קטשופ או רוטב לפיצה. אני שמה כף של שמן זית. אני מערבבת. ואני ככה מורחת מעל. מרחתי את הרוטב, יש לי כאן כ-50 גרם גבינה צהובה מגורדת, אני פשוט מפזרת, אם אתם רוצים יותר גם אפשר, יותר מ-50 גרם, מפזרת ככה מעל, אפשר גם עם גבינה 9% שאתם פשוט חותכים לחתיכות קטנות. עכשיו קצת זיתים אני גם מלמעלה, נשאר לי זה קצת לפזר מעל תבלין אורגנו או מה שיש לכם בבית, אפילו תבלין של פיצה, קצת מעל. זהו, עכשיו אני מכניסה את זה לאפייה של חום עליון בתנור בחום גבוה ככה של 180 מעלות. אני צריכה משהו כמו 2-3 דקות עד אשר הגבינה ככה משכימה נחמד. וזהו, לא לשרוף. לא לשכוח שזה היה משהו כמו 7-8 דקות על הגז באש קטנה. אז ככה שמה שנשאר זה רק להקריא מלמעלה. המצה ברי פיצה המשודרגת יצא מהתנור, מה שנותר זה פשוט לחתוך ולהגיש. זהו, יש לכם מצה ברי בטעם פיצה, מנה מאוד טעימה וקלה תחנה.